בסוף השיעור הקודם אמרנו שאם אדם רוצה, הוא יכול לבנות יראת שמיים. אומר לנו רמח"ל, מכיוון שכבר התאמת אצל כל חכם צורך תמימות העבודה וחובת טהורתה וניקיונה, שזולת אלה, בלי אותו התמימות העבודה, שלמות שבה, הטהרה שבה, ניקיון שבה, כלומר, הניסיון שהיא תהיה כמה שיותר נקייה ונכונה, בלי סיגים, בלי תפלוחים, בלי דברים שבעצם לא אמיתיים, שהם לא חלק מעבודת השם, אלא דברים שאני מכניס, כי אני עוד שרוי בתרבויות אחרות. שזולת אלה, בלי עבודת השם, אינה נרצית ודאי כלל, אלא נמאסת ומתואבת. כי כל לבבות דורש השם וכל יצר מחשבות הוא מבין. הוא יודע יפה מאוד, האם אדם קם לזקנה, כי הוא רצה שהבחורה שמה תחשוב עליו שהוא מגניב וגבר וזה, ולכן הוא קם, או שהוא קם לזקנה באוטובוס, כי באמת הוא כל כולו באהבת הבריאות, וקשה לו לראות אדם סובב. אז מדין ועדת הפני זקן, הוא קם לזקנה. בלי החשבונות האחרים. עכשיו, מי יודע את זה? כל עץ המחשבות הוא מבין. לא אנחנו. בסדר? מה נענה ביום תוכחה אם התרשלנו מן העיון הזה? והנחנו דבר שהוא כל כך מוטל עלינו, שהוא עיקר מה השם אלוקנו שואל מעמנו, כמו שהזכרנו בשיעור מקודמים את הפסוק, מה השם אלוקיך שואל ממך, כי אם לי יראה את השם אלוקיך. איך אנחנו עסוקים בדברים אחרים? הרי זה הדבר הכי בסיסי. נותן לנו הרמח"ל דוגמה, ייתכן שיגב ימול שכלנו בחקירות אשר לא נתחייבנו בהן. כל מיני פלפולים, ויכוחים על דברים סתמיים וסרק, ואנחנו יכולים לבזבז עליהם שעות בהפסקות באקדמיה, אנחנו יכולים לבזבז עליהם שעות בפיצה עם החברים, אנחנו יכולים על הרבה דברים לבזבז הרבה זמן על פוליטיקה שלא מועילה לנו בשום דבר, ויכוחי סרק לגמרי. אשר לא יצא לנו שום פרימיום, בפלפולים אשר לא יצא לנו שום פרימיום, אפילו בלימודים, כל מיני מעט וכזה, רגע, מי מהקר, מי מהקר? ודינים אשר אינם שייכים לנו. משהו מכאן שיש דינים שכן שייכים לנו, שאנחנו חייבים ללמוד אותם. אומר המשנה ברורה בהקדמה שלו, שבאמת אחת הבעיות הגדולות היא שאנשים לא עסוקים במה שהם מצריכים לעסוק. הם עסוקים בהמון המון דברים שהם לא ההלכות שהם צריכים ללמוד. דבר ראשון, אדם צריך ללמוד אורח חיים, צריך לדעת מה הוא עושה בבוקר, צריך לדעת איך נראה תפילה, צריך לדעת מה עושים עם ציצית, תפילין, שבת, יש המון המון, לפני שאתה הולך ללמוד הלכות בית הבחירה ברמב״ם, או הלכות שופטים וכו', תדע את ההלכה היומיומית שלך. בסדר, מה עושים בחגים? עכשיו שוב, אם תשאל אותי מה עדיף, האם ללמוד הלכות כשרות שופר, לא הלכות כשרות תקיעת שופר, הלכות כשרות השופר עצמו, או לחילופין, ללכת וללמוד מסיעת ישרים, ברור שתלמד מסיעת ישרים על חשבון כשרות השופר. למה? כי שופר אתה הולך, קונה בחנות שיש לה כשרות, ואתה מקבל שופר כשר. כמה מאיתנו גם תוקעים? אבל לדעת איך יוצאים ידי חובה בתקיעת שופר, זה ודאי שכל יהודי חייב לדעת. איך אדם קם, מה עושה בבוקר, סדר הברכות השחר, ומה קורה כשהוא מאחר בתפילה, צערנו גם, כל אדם צריך לדעת. ברגע שיש לך ילדים, אתה קולט את זה שגם אתה עלול לאחר מדי פעם לבית כנסת, אתה צריך לדעת את זה. אבל אנחנו עסוקים גם בהמון דברים, בין אם זה בקודש, בין אם זה בחול, שבינם לבין מה שאנחנו באמת צריכים, מצד העבודה, מצד הפרנסה, מצד החברה, מצד ההלכה, אנחנו לא באמת צריכים אותם. אז איך אנחנו לא משקיעים את הזמן הזה במה שהוא עומר החיים שלנו? הוא מה השם אלוקנו שואל ממנו. ומה שחייבים לנו לבואנו חובה רבה, נעזבהו להרגל, נניחהו למצוות אנשים מלומדה. עכשיו, יש פה נקודה שאנחנו צריכים להבין אותה. נניחנו להרגל, לכאורה הרגל זה דבר רע לפי זה, מאוד רע אפילו. הרגל זה משהו שאתה בעצם אומר, אתה לא אמור לעשות דברים על פי הרגל. מצד שני, מי שזוכר בברכות השחר, אנחנו אומרים, ותרגילנו בתורתך. אם הרגל זה רע, ואפילו בענייני התורה, זה רע להשאיר את עבודת השם שלנו להרגל, אז למה אנחנו אומרים ותרגילנו בתורתך? הפוך, ותחדשנו בתורתך. למה ותרגילנו? מסביר הרב בעולת ראייה עיקרון מאוד חשוב. ותרגילנו בתורתך, הכוונה היא שיהיה לנו הרגל שממנו נוכל להתקדם.
ניקח דוגמה, נתנו אותה בשביל אחד שלום הקודמים, תינוק שמתחיל ללכת. אף אחד מאיתנו לא חושב איפה הוא מניח את הרגל כשהוא צועד. הוא פשוט הולך. למה? כי התרגלנו. ילד, כשהוא מתחיל את צעדיו הראשונים, כל צעד שלו מבחינתו זה שמיים וארץ. הוא עושה חשבונות פיזיקליים אפילו. אני לא יודע, אתה לפעמים רואה, לוקח לו חצי דקה להזיז רגל. הוא באמת, באמת, כל כולו עסוק בתנועת הרגליים שלו. הוא עוד לא יצא לרגל. רק מה? אם אני אשאר בהרגל של הלכת, אז לא עשיתי עם זה שום דבר. זה לא קידם אותי בעולם. רק אם יצרתי הרגל הליכה, ועכשיו הראש שלי לא צריך להיות עסוק באיפה אני דורך, אז עכשיו הראש שלי יכול לעסוק במדרגה הבאה, יכול לעסוק בתוכן הבא של החיים שלי. לדוגמה, לרוץ לאבא, לתת לו חיבוק, אם ניקח את הדוגמה של הילד. עכשיו, אם הוא עוד לא בנה את ההרגל כמו שצריך, מה יקרה כשהוא ירוץ לאבא? בום, משתטח על הרצפה באמצע, יחטוף מכה, ובמקום לבוא לאבא לקבל חיבוק כי הוא ילד חמוד ומתוק, הוא יקבל חיבוק כי הוא נפל, קיבל מכה, וכולו מפורק. זה מה שקורה כשהרגל הוא לא טוב. אז אתה לא יכול לרשות את עצמך להתרומם. כאשר ההרגל עניינו לייצר לי בסיס, איזושהי הצלחה מסוימת שממנה השאיפה שלי להתקדם, זה הרגל מעולה. תרגילנו בתורתך. שבתורה אנחנו כל הזמן נייצר לנו הרגל שעל גביו נוכל להתרומם. אדם שיצר לעצמו הרגל להתפלל במניין באופן קבוע, או אולי נתחיל להתפלל באופן קבוע, הוא יוכל להתקדם ללהתפלל במניין באופן קבוע. אחרי שהוא יגיע להתפלל במניין באופן קבוע, הוא יוכל גם לקבוע את ה-10 דקות לפני זה חברותה, או 10 דקות אחרי זה חברותה. ההרגל נועד כדי להתקדם ממנו. מה הבעיה שמדבר עליה הרמח"ל? שאנחנו לא מייצרים הרגלים בעבודת השם על מנת להתקדם בהם. אנחנו מייצרים הרגלים בעבודת השם בשביל להישאר בהם. בשביל שזה ירד לנו מהראש, בשביל שנוכל לסמן וי. אני סימנתי וי לקדוש ברוך הוא, התפללתי, הנחתי תפילין, ציצית, אני הולך עם כיפה, שמתי פלטה, לא משנה, אני יודע הלכות, מותר לשים, אסור לשים לב, לא התקדמתי. לא, אני אמור להתקדם. הרגל עניינו לבנות קומה חדשה על גביו. כך זה אמור לעבוד בתורה, כך זה אמור לעבוד ביראת שמיים. אבל אדם שבונה הרגל ומשאיר את כל עבודת השם שלו להרגל, והוא לא כל הזמן עסוק בלבנות אותו, לבנות את העולם המוסרי הפנימי שלו, אז הוא לא יתקדם לשום מקום. אז הוא לא יהיה איש של וים. אבל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא כל לבבו דורש השם, הוא יודע אם אתה באמת אוהב אותו, שאתה פה רק בשביל סמן דבים, אבל בעצם הלב שלך נמצא בסרטים, והלב שלך נמצא עם החילונים, והלב שלך נמצא בכל מיני מקומות אחרים. שאתה אומר לעצמך, זאת התרבות שלנו, של אדם ממירת שמיים? האם הלב שלך נמצא ברצון לעשות את רצון השם, או שהלב שלך נמצא ברצון שיהיה לך כיף? טוב, מה לעשות, יש לי כיפה על הראש, גדלתי בבית כזה, אני מספיק אומץ לזרוק, אז אני גם סמן דבים. חסר שלא כן שלא. אבל זה הנקודה המרכזית שאנחנו צריכים להבין. הרגלים לימודיים, הרגלים תורניים, הרגלים חינוכיים, עניינם הוא שממהם אנחנו נתקדם. וההרגלים האלה, כשאנחנו נשנה את התפיסה הזאת, ממילא הם יעבור בשבילנו מקפצה מאוד מאוד גדולה, ונוכל להתקדם צעד אחרי צעד אחרי צעד אחרי צעד, לדברים מאוד גדולים. דברים מאוד גדולים בחיים שלנו, בעירת שמיים שלנו. חשוב לזכור, הרגל לא נועד בשביל שנעשה. הרגל נועד כדי שממנו הוא יהיה איזשהו בסיס, שממנו נוכל כבר להתקדם בנחת ולא נצטרך לפחד עליו כשנעבור למדרגה הבאה.